מוכרח להיות מוצא מכאן שחל אצל הגנב כל כך הרבה בלבול יש ואני כאן באגודת הסופרים לא נרגע עכשיו את ארצי חורש הסאונדמן את כססתי הוא יהיה אשם בלי יש לו שם את של מוסד בלי שהוא כלל יודע או מרגיש מה זה עושה לסייט ישוע בן של השכן אין כל סיבה להתרגש כאן היא תמיד מחזירה לי בתפיחה רבים בעינינו כאן חשים שהחיים הם רק בדיחה אבל את ואני כבר היינו בסרט הזה יש לנו ציר אחר בוא לא נדבר שטויות עכשיו מתחיל להתאחר בחלומי חזרתי את הספר התיכון את הספר לאביחי קמחי, ללירון לוי אביטל ולעופר גולני, תודה ולהתראות.